שלום וברכה מוריי ורבותיי, אנחנו מדברים רבות על כך שהתפקיד שלנו תמיד לרצות את כולם, לגרום לכולם ליהנות בחברתנו ולא להיות אותם אנשים שהורסים לאחרים את השמחה, את השלווה ואו את הנחת. כל אחד מאיתנו צריך שכל הסביבה שלו תהיה מרוצה. אנחנו לא אמורים לעשות זאת על חשבון עצמנו, כי חייך קודמים לחיי חברך. אבל כאשר יש באפשרותך לשמח יהודי, כאשר יש באפשרותך להיענות לבקשה נוספת, תענה לה. תאמר לאדם היושב מולך, אני רוצה לעשות הכל בכדי שתהיה מאושר, ואני אעשה זאת. כי כל מה שלא בא על חשבונך באמת עד כדי הפרעה, אתה בעצם מחויב לעשות למען אח שלך, וזה מה שממלא את המצבר שלנו. כי המצבר הנפשי שלנו מתמלא רק כאשר אנחנו מטעינים דרך החשמל שלו מצברים אחרים. זה הזכות והעונג הגדולה לכולנו. אבל כאן נשאלת השאלה, מה קורה כאשר אני לא יכול לבצע את מה שחברים מבקש ממני? מה קורה כאשר ישנה בקשה שאני לא יכול למלא? מה קורה כאשר אני אמור לומר תשובה שלילית? מה קורה כאשר אני אמור לומר לאישה או לילדים משהו שלא כל כך מוצא חן בעיניהם, אבל ממש אין לי ברירה, ואני יודע שזה יגרום להם להרבה מאוד כעס, זה יגרום להם להרבה מאוד קושי. איך אני יכול לעבור בשלום כזה מכשול? שימו לב טוב מוריי ורבותיי, יש סוכריה ויש עטיפה של הסוכריה. התפקיד של הסוכריה להעניק לכולנו מספר דקות של מתיקות לחך. התפקיד של הציפוי, של הקליפה, של הנייר שעוטף את הסוכריה, הוא תפקיד אחר לגמרי. הסוכריה צריכה לא רק להיות טעימה, אלא גם להיראות טוב. כי ככל שהסוכריה תיראה טוב יותר, כך ירכשו אותה אנשים רבים יותר, וירצו לטעום את מה שקורה בתוכה. כלומר, בכל דבר, בין מתוק ובין מתוק יותר, יש מקום גם לציפוי, יש מקום לצלופן, יש מקום לעטיפה המרשרשת, היא מסייעת לבלוע את הגלולה. זה אומר שגם אם אתה רוצה לומר משהו שלילי, תעשה את זה עם חיוך, תעשה את זה לאחר הקדמה שבה הסברת לאדם שנמצא מולך, עד כמה אתה רוצה מאוד מאוד לעזור לו, אבל ממש אין לך ברירה. אם תוכל, אפילו תסביר לו. אבל אף פעם אל תיתן את הגלולה המרה לבדה. תמיד תעניק איתה יחד כוס של פטל או מספר סוכריות, וכך תזכה שגם כאשר אתה אומר את התשובה השלילית, עדיין תרבה האהבה, ומעבר לכך האחווה, השלום והרעות בינך לבין הסובבים אותך. זה נכון בבית, זה נכון בעבודה, וזה נכון בכל מישורי החיים. בהצלחה רבה לכולנו, וברוכים תהיו.